שלוש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. על זה שבאתם, אז תן לו להגיד כמה מילים. אבל לפני זה יש שאלה, איך ההרגשה לחזור לחיפה? אין סנטימנטים. אין סנטימנטים, אנחנו רוצים לשמוע ניצחון. יש ניצחון? שיהיה לכם חג שמח, והכבוד הוא שלנו להיות פה, כך שאני צריך להודות לכם, אנחנו באים בשבילכם, ושיהיה חג שמח שוב. תודה רבה. אז כל שחקני הקבוצה מוזמנים לעלות להגיד תודה רבה, אבל הם רוצים לשמוע כפיים חזק חזק! צדוק מלכה מוזמנים להגיע.